רבי דוד מור יוסף. רק דוד. בלי רבי. בלי רבי. אני שמעתי את הסיפור שהיה לך עם בבא סאלי, זכר צדיק לברכה, ובשביל לתעד ולהעביר לדורות הבאים, אני מבקש ממך שתספר לי אותו עכשיו לעיני המצלמה. באשקלון, בבית כנסת טולדנו, אני הייתי יושב ראש ועד של בית כנסת, והזמין אותו אחד מהעיר שלו, קוראים לו רבי שמעון חזות. הזמין אותו, הוא אמר לי, בוא איתנו לסעודה, אני הזמנתי את בבא סאלי לסעודה, בוא שיברך אותך. הוא שאל אותי אם אתה מכיר אותו, אמרתי לו לא. שמעת עליו פעם? אמרתי לו לא. האמת, אמרתי לו לא. הוא אמר לי בוא לסעודה ותשמע. אחרי שגמרנו את הסעודה, אומר לו בבא סאלי, תברך את דוד מור יוסף, יש לו 3 בנות, שיהיה לו בנים. הוא עשה לי ככה, אומר לי, יש לך. אמרתי לו, אין לי. אמר לי, לך, אתה הולך הביתה? אמרתי לו, כן. הוא אמר, תשאל את אשתך. הלכתי, אמרתי לו, מה קרה? בבא סאלי אמר שיש לנו בנים, איפה הבנים? היא אמרה לי, יש לי איחור. יכול להיות שהפעם יהיה לנו בן. יש לי איחור של 3 שבועות, ויכול להיות שיש לנו בן. אחרי 9 חודשים נולד הבן. הוא כבר עבר מיבני לאשקלון. הוא היה גר על יד השוק באשקלון. אז הוא עבר לאשקלון, הלכתי אליו, אמרתי לו, בבא סאלי, נולד לי בן, קל לי אז מה? אמר לי, אז מה? מה אתה רוצה להגיד בזה? אמרתי לו, אבל אני מבקש מכבודו שהוא יהיה סנדק. הוא אמר לי, לא, אז אני אף פעם לא הייתי סנדק אצל אף אחד. ככה אמר. לא הייתי סנדק אצל אף אחד. אז הוא ראה אותי שאני קצת אז הוא קרא לי, הוא אמר לי, תגיד לי, הסנדק שיש לכם, יש לו זקן? מאיפה אני אחפש לו סנדק שיש לו זקן באשקלון? אמרתי לו, יש לי אחד שעובד איתי אצלנו בקרן קיימת, הוא הסנדק באשקלון, חג'אג' דוד, טוניסאי, חג'אג' דוד, הוא יבוא, אומר לי, אין לו זקן. אז אני עמדתי ללכת, עוד פעם קרא לי, הוא אומר לי, בוא. הוא אומר לי, באיזה יום יש לך ברית? אמרתי לו, ביום רביעי. הוא אומר לי, ביום רביעי, ברוך הבן שלי, ברוך הבן שלי יבוא מצרפת, אני אגיד לו, במקום לבוא יבוא אליך, לפה. תגיד רק לסנדק שלך שעובד איתך, שיביא את הכלים איתו. שיביא את הכלים איתו. כן. טוב, אמרתי, בסדר. עכשיו הוא אומר לי עוד תנאי. איזה תנאי? אמר לי, כל מי שבא לשמוע את הברית, צריך לאכול מהסעודה. אמרתי לו, בסדר, כבודו, מה שאתה אומר, אני אעשה. טוב. בזמן הברית, בבא ברוך אף פעם לא עשה ברית, לאף אחד. זה הבן הראשון שעשה לו את הברית. הוא עשה את הברית, חתך לו את הברית. והדם לא היה יורד למטה, היה כמו לא יודע. מלמעלה. קם חג'אג' דוד, שהיה זה, הוא אמר לי, תיקח אותו מהר לבית חולים, זהו, גמר עם הילד. ככה אמר לי, גמר עם הילד. אני הלכתי לבבא סאלי, אמרתי לו, תשמע, מה שעשה בבא ברוך, תראה, חתך לו את הזה, הנה כל הכרית מלאה דם וכל הזה. הוא אמר לי, איפה הדם? אמרתי לו, כן. עשה את היד שלו על הדם, על הזה. על הילד. כאילו סגרת עם ברז, סגרת את הברז. הוא אמר לי, אל תדאג לו יותר, זה כבר לא הבן שלך, זה הבן שלנו. אל תדאג לו יותר, ככה. עכשיו, כל מה שהכנו עם השכנים, עם המשפחות, עם הכל, ואז לא היה קטרינג, לפני 50 שנה, לא היה קטרינג. נכון, לא היה כלום. אז כולם מכינים את האוכל. אחד הכין קצת. כל מי ששמע בבא סאלי בא, כל אשקלון בא. כל אשקלון בא. אמא שלי, זיכרונה לברכה, קראה לי. אמרה לי, יש לך עוד אורחים? אמרתי לו, כל המפקחים בקרן קיימת ומהעירייה, אני הייתי מוכר באשקלון, הם יבואו רק ב7. מה אמרה לי? אז תן להם את הבא שלך שיאכלו אותו.
אמרתי לה, מה קרה? היא אמרה, נגמר, כמעט ונגמר. אין. הלכתי אליו, בבא סאלי, מה עשית לי? אומר לי, מה יש, מה קרה? אמרתי לי, יש לי עוד אורחים. ואמרת, כל מי שבא יאכל מהסעודה. עכשיו, מה ניתן לאורחים? הוא אומר לי, אתה דואג? אמרתי לי, מה אתה אומר לי? לא לדאוג, לא לדאוג. הוא אמר לי, כולם יאכלו וכולם ישתו וישאר לך עוד. וככה זה. אמא שלי מספרת שהייתה לוקחת מהסיר, מה שנשאר, והסיר מתמלא. השתייה, הכל על השולחנות, הכל כאילו, לא יודע. נשאר הברכה שמה. אחרי, באמת, אחרי שגמרנו את הכל, באמת כולם היינו מבסוטים, גם האורחים של בשעה 7, כולם אכלו ושתו והכל, ברוך השם. איך אומרים? ברכת הצדיק. ברכת הצדיק. כל הכבוד. רבי דוד, תודה רבה לך, ואנחנו נעביר את זה כדי לתעד לדורות.